נו, מצאת משהו? עדיין לא, נמשיך לחפור. היי גדעון, מצאתי משהו נוצץ. עצור, אל תמשיך, זה יושב על עמוד המערה. סמוך עליי גדעון. טעות שלי. אנחנו לכודים! הצילה, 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 תירגע הצילה! כבר, יואב. אפילו לא אכלתי אכלת בוקר היום. אני הולך למות ברעב. תראה, מנורת קסמים. ג'יני יקר, תצא החוצה. אני ג'יני של המנורה, אתם זכאים לשתי משאלות. למה לא 3? אני ג'יני של 2. אני יכול לבקש כל דבר. אולי כדאי לבקש קודם כל לצאת מכאן. הלוואי שהייתי בבית ברגע זה. משאלתך היא פקודתי. אני בבית? אני לא מאמין. איפה יואב? הוא בטח יחזור בכל רגע. אני גובע. מעניין מה יש לאכול. אוי לא, איזה אסון. מה אני הולך לבקש? מטבעות זהב או כריך סנדוויץ' גדול. זה כל כך מתיש. זה הורג אותי. שק של מטבעות זהב, כל כך מפתה. או כריך סנדוויץ' גדול, כל כך טעים. אני לא יודע מה להחליט, כבר זה מטריף אותי. Low light, heavy rhythm on the bone. I found the groove inside the kitchen alone. Pause on the heat, dancing through the steam. Just a bear lost in a golden dream. Low light, heavy rhythm on the bone. Time to spin. I found the groove inside the kitchen alone. Look at my wiggle. Pause on the heat, dancing through the steam. Just a bear lost in a golden Yay. dream. The golden dream. כתב בשר צלוי, קון האהוב עליי. אני Just כמעט ולא יכול להתאפק. החלטתי. אוקיי, זמן הארוחה הגיע. וואו, איזה ארוחת מלכים. הבשר הזה נראה מושלם, בתיאבון. הלוואי שחברי גדעון הטוב יהיה פה כדי לעזור לי להחליט. משאלתך התגשמה. משאלתי התגשמה, אבל לא איבדתי שום משאלה. מהר, מה כדאי לי לבקש? מטבעות זהב או כריך סנדוויץ' גדול. מה עשית יואב? עכשיו אני תקוע כאן שוב בגללך. משאלותיכם הוענקו. ועכשיו אחזור לי למנורה. מה חשבת לעצמך שבקשת את המשאלה הזו? עכשיו אני תקוע לנצח פה בגללך. אל תדאג, תסמוך עליי. היי, אתם עדיין כאן? עשו לנו מנוי, סאב, לייק, אפילו פעמון לעוד פרקים חדשים. אני מחכה לכם.